ואנחנו נמצאים עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו בר של צפת. שלום כבוד הרב. שלום עליכם. נאחל רפואה שלמה לפלאפון של הרב. הייתי כעת בנס רציני, אתה דיברת על הניסים, הייתי עכשיו את תלמוד תורה בקשת. נו. לראות את הילדים במסיבת סידור, שמע, מעין עולם הבא. חוץ מהעובדה שאתה רואה פה את הכנרת ואת הגולן, כולו בורח, כולו צומח, כולו מלא חיים, ואתה זוכר שלפני כמה שנים היה זה מישהו שרצה לוותר עליו תמורת חתכת נייר. אז תודה לקדוש ברוך הוא שלא נתן לשטות הזאת להתרחש. ועוד למי לוותר עליו? לזה שהורג מאות אלפי מהאזרחים שלו. כן, איש נאמן מה שנקרא. כן, נאמן לעצמו. איזה נס, איזה נס, איזה נס. אז זהו, אנחנו אומרים תודה לקדוש ברוך הוא על כל פרח שצומח פה, וכל טיפת וכל נחל שיש פה, והכי חשוב על כל ילד שיש פה. איזה ילדים, איזה ילדים. אז סליחה שאני מתלהב כל כך, אבל דיברת על ניסים, אז אני לא יכולתי לא להתלהב. זה נס, ברוך השם. השאלה מה הם עשו לפלאפון של הרב, שהפלאפון של הרב לא עובד. ברוך השם. יש כאלה שאומרים, נגמר לי הבטריה. אז לי לא נגמרה הבטריה, לפלאפון נגמרה הבטריה. או, בסדר גמור, אנחנו את הבטריה של הפלאפון קל למלא היום, ברוך השם. בדיוק. מזכיר לכולם מספר הטלפון, נגיד אותו לאט כדי שלא יעירו לי שאני אומר אותו מהר מדי. 072-322-9494 072-322-9494. שלום הרב, חליתי בקורונה לפני 4 חודשים, רציתי לדעת האם עליי לצום צום י' ז' בתמוז ביום ראשון הקרוב. אם את מרגישה חולשה, לא. אם את מרגישה בריאה, צריכה לצום. אנחנו כולנו יודעים שיש בחולי קורונה שני סוגים. יש כאלה שעברו את המחלה ובכלל לא הרגישו. ויש כאלה שעברו את המחלה ועד עכשיו מרגישים את הלאות ואת החולשה בגופם. אז זה תלוי בזה. ומי שעבר אותו והיה לו קצת חולי, קצת חום וזה, אבל ברוך השם היום מרגיש מצוין. היום מרגיש מצוין, שיצום. שירגיש מצוין, מצוין. בסדר גמור. שלום הרב, האם מותר להסתפר עדיין במוצאי שבת הקרוב? כן, מותר להסתפר במוצאי שבת, מכיוון שגזירת תספורת היא לא גזירה שכולם קיבלו אותה, כמו שאנחנו יודעים, הספרדים בכלל לא נהגו בה, וגם אשכנזים שנהגו בה, יש לה ממילא יותר קלה, ולכן לא מחמירים מבערב, הגם שלמעשה שלושת השבועות מתחילים מבערב. לדעת את זה. זאת אומרת, שלושת השבועות זה דבר שמתחיל כבר מ... נניח, אסור לשמוע מוזיקה בדרך כלל בערב, ולפי דעת השולחן ערוך לא נוהגים הלכה למעשה, אבל יש דעה שאומרת שצריך לומר, עלינו בערבית ביום צום התענית הזה. כי למעשה אנחנו כבר בתוך יום אנחנו לא צמים, אבל זה יום צום התענית. להלכה לא נוהגים ככה, אבל כדי להכיר את ההלכה, כדי להבין שאנחנו כבר נמצאים בתוך הצום. ולגבי צום בפועל, אנחנו הרי לא צמים, אז מילא גם לגבי תספורת, מי שלא הספיק את יכול. אבל הרב, לפי מה שאני שומע מהרב, אז מוזיקה לא לשמוע מוצא שבת. לא, אכן. בסדר גמור. שלום הרב, האם מי שהתייבש ביום חמישי האחרון צריך לצום ביום ראשון הקרוב? התייבשות זה דבר מסוכן, צריך לדעת את זה, אנשים נפעים לא שמים לב. אני חושב שפה זו שאלה פרטית שכדאי לשאול את הרופא שטיפל בו. כי אם יש רמות שונות בהתייבשות, יש התייבשות קלית, אדם היה צמא קצת. יש התייבשות שאדם עבר אינפוזיה והיה צריך סוג של טיפול רפואי יותר מסיבי, אז מן הסתם יגידו לו לא לצום, הרופאים. בסדר גמור, וכל מקרה לגופו בעניין הזה, אז תבדקו כן. מול הרופא שלכם ומה שהרופא אומר לעשות, נכון הרב? כן, ודאי. בסדר גמור. שלום הרב, יש לנו שכנים יראי שמיים חסידים. הם אמריקאים, והאישה כשהיא יורדת, היא אומרת לי שלום וגיד שבס. אני לא מרגיש נעים לענות לה, האם אני צריך לענות לה? בוודאי, אם לא תענה לה, זה פשוט אלבון ופגיעה. אתה לא חייב לענות לה בחום כדי שלא לעבור על גדרי הצניעות, אבל בוודאי לענות
בצורה מכובדת, מנומסת. כן. דרך ארץ קדמה לתורה. ודאי. בסדר גמור, אנחנו נגיד שלום לדודו ממעלה שומרון. יש לי שאלה כזאת. לאחרונה אני בעצם מוצא על המדפים במקולות לחם מגרעיני פשטן. מצד אחד זה לחם, אבל פשטן, מה אני מברך עליו? נוטלים ידיים כי זה לחם, מזונות, אבל זה פשטן. אז מה הברכה הראשונה? האם חייב בנטילה? האם רק מזונות? ומה הברכה האחרונה? שאלה מאוד חשובה, כי לכאורה נראה שהתשובה היא פשוטה, אבל זה לא נכון, כי בדרך כלל בלחמים האלה זה לא רק גרעיני פשטן, אלא זה תערובת של קמחים שונים. אם זה רק גרעיני פשטן, אז הברכה של איש הכל בבורא נפשות. אבל אם יש שם תערובת של דגנים וזרעי פשטן, כמו שזה בדרך כלל, אז תלוי באחוז. אם האחוז שם הוא אחוז משמעותי, אז מברכים רב נטילת ידיים, פרקת המזון. לכן מאוד חשוב לדעת כמה אחוזים של חיטה יש שם. מה אני צריך, כמה אחוזים אני צריך לדעת שכן? בוא נאמר, אפילו פחות מ-50%. החישוב הוא אכילת כזית בכדי אחת פרס. טיפה החישוב מורכב, אבל בדרך כלל זה 50%, או כמעט 50%. אפילו קרוב ל-50%, זה גם כן ברכתו המוציא, נטילה המוציא ברכת המזון. ואם זה פחות מ-50, נגיד 40? אפילו 40, אפילו 40 גם. לא צריך דווקא 50. אם זה מגיע לאחוזים מאוד נמוכים, אז צריך לדון בכמות שיש. תודה לכם. תודה. שבת שלום, תודה לכם. שבת שלום. שבת שלום, תודה רבה לדודו מהשומרון. 072-322-9494. שלום הרב, האם מותר ללמוד בשבת למבחן שיש ביום חול? אם זה לומדים למבחן, זה פרשת שבוע, אז אפשר, גם שזה, יש בזה ממד של הכנה משבת לחול, אבל מכיוון שיש לזה גם משמעות של שבת עצמה, לכן זה מותר. אבל אם זה לימוד בנושא אחר, על פניו זה אסור, אלא אם כן זה נכנס במסגרת עונג שבת. זאת אומרת, אדם לומד משהו שהוא נורא מתענג עליו מצד עונג שבת, אז מישהו שנהנה מביולוגיה. כן. שגם מלולה המבחן הוא היה קורא את הספר הזה כזה מרתק. אבל באופן כללי, אם זה הכנה משבת לחול ולימודי חול, ודאי שלא. בסדר גמור. כן, תאמינו או לא, יש אנשים שמתענגים על ביולוגיה. אנחנו נגיד שלום למשה מקריית גת. שלום לכם. שלום משה, הרב שומע. כבוד הרב, יש לי ארבע שאלות קצרות. רציתי לשאול בין תפילת מנחה וערבית, כשיש לי שיעור קבוע בדף היום, והציבור מבקש לומר דברי תורה. מה עדיף? תלוי, תלוי מאוד. אם יש שיעור יש שיעור דף יומי, והציבור מבקש ממך לומר דבר תורה במקום שתלך לשיעור דף יומי. כן, בדיוק. שאלה מתוקה אתה שואל. נכון, בעיה. לא, זה בעיה, ויש לה פתרון גם כן. טוב, בוא נשמע. תעשה כמו משה רבנו. מה? עדיף את טובת הציבור על טובתו הפרטית. כלומר להישאר ולומר דברי תורה. בוודאי, לחזק אותם, כי זה נחת רוח לקדוש ברוך הוא. אוקיי, בסדר. ושאלה שנייה, יש מכניסים ספר תורה חדש לבית כנסת, הציבור יש שם כמה מנהגים, הוא אומר לו לומר שבוע ימים תחנון, מה ההלכה?
אם יש מנהג קבוע בבית כנסת, אז עושים כמו המנהג של בית כנסת. אבל אם אין מנהג קבוע, אז המנהג הוא לא להימנע שבוע מתחנון, לא מכיר את המנהג הזה. זה בכל אופן לא המנהג שמקובל בעם ישראל, באותו יום בוודאי, זה יום שמחה, אבל זהו, באותו יום, לא שבוע. אה, באותו יום בלבד. אוקיי. כן. עוד שאלה בבקשה. בשני שני וחמישי אנחנו אומרים את התחנון הארוך. כן. יש אנשים, אנחנו מתפללים בנס, ויש אנשים שמבקשים לומר את הקצר. אני ראיתי במשנה ברורה שהוא רחום. מה ההלכה אומרת? אולי יהיו ג' מידות שלוש פעמים ותו לא. אני לא יודע, תראה, זו שאלה של ההנהגה. באמת, התחנון הזה הוא תחנון מאוד חשוב. כן, כשאלה מה? אני אסביר. קודם כל, תחנון מאוד חשוב, מכיוון שהוא ממקד אותנו בתפילה לגאולה. אוקיי. זה תמצית הזה, שלא נשתקע לצערנו, כמו יהודים משתקעים בניו יורק, באירופה, בצרפת ואנגליה. הוא נקד אותנו תשובה לגאולה, זו התשובה, כיבוד גלויות. לכן הוא חשוב, במיוחד לשווי חוץ לארץ. אבל אם לפעמים זה שובר מניין, או דברים מהסוג הזה, אז אפשר לומר אותו אחרי, אחרי לא לשבח, אבל לא לוותר עליו. זאת אומרת, אותם, זה יגיד אותו אחר כך. כן, אבל בוד הרב, הנקודה היא, רוצים להגיד חצי תחנון. כלומר, מה להגיד? שלוש... יג מידות. כן, כן, זה העיקר. מה, את היו ג'ימל מידות? כן, זה העיקר. זה העיקר. שאלה אחרונה, כבוד הרב, וקצת קצת פרקטית ליום שלנו. למה אפשר, אני זוכר בגמרא שעל נדמה לי רבי אליעזר הגדול, שנידו אותו. אמרו לו, לא חשוב. השאלה, למה לתת ליהודים כאלו שמוכרים את ארץ ישראל לא להוציא עליהם נידוי? רבי אליעזר הגדול, נידו אותו, החכמים, תנורו של החנאי, כמה שהוא היה צודק, נראה לו שהוא היה צודק, אבל הכרעו את ההלכה לפי הארץ. יש כאן אנשים, לצערנו הרב, שאומרים שהתורה, אם היא עושה את הבלגן, אתה מבין לאיפה הגענו? אני לא מבין איפה הרבנים כאן בכל התמונה הזאת. איך אפשר לדבר ככה על התורה הקדושה? תגיד לי אתה. אי אפשר. מה אנחנו עושים? מכניסים אותו למניין, לצערנו הרב. איך אפשר? אני אין לך תשובה. תשמע, כתוב שפרעה אמר כן ירבה, נכון? על עם ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא כן ירבה. אתה אומר כן ירבה, אני אומר כן ירבה. כן ירבה וכן יפרוץ, נכון? כן, נכון. אתה מכיר. גם היום אתה יכול לראות, יש כאלה שעיניהם צרה בהתחזקות הרוחנית של עם ישראל. בישיבות, במדרשות, בישיבות תיכוניות, באולפנות, בכוללים, עיניהם צרה. והם כל פעם אומרים, פן ירבה, פן ירבה, פן ירבה. אז להבדיל כמובן, לא קשור לפלא, לא כמו פרעה, אבל הקדוש ברוך הוא מזכה אותנו בדור הזה לראות התחזקות נפלאה של עולם התורה. שלא היה כזה, אני חושב, מאז חורבן בית שני. אם מסתכלים על זה, אתה בכלל לא שומע מה הם אומרים, מה יגידו, יגידו, מה זה משנה, הקדוש ברוך הוא הבטיח, ואני זאת בריתי אותם, אמר השם, ברוכי אשר עליך, זה מה שחשוב, לא אמור שמי פיך, פי זרחה, זה מה שקורה, השתבח שמו לעד, זה העיקר, כל השאר, בטל ברוב, בטל בשישי, בטל באלף. בהצלחה אחי, השם ישמור אותך. תודה רבה למשה מקריית גת, יישר כוח על השאלות שלך. אנחנו נעבור למאזין הבא של מאיר מחשמונאים. שלום מאיר מחשמונאים. שלום וברכה, תודה רבה לחזק ברוך הרב ולכולים והזכות של עולם ישראל. אני מחזיק מעצמי אמנם
אמוני, אפילו חרד לי. אבל הדבר שאני הכי קשה לי בתקופה הזאת זה הדעת של האנשי האמונה. לפעמים אני מרגיש שאנשי האמונה עבדנו. לגבי, למשל, להוריד שאתה... רואים כמה זה מוכן, יענו למוקש כל ה... מאיר, קשה לשמוע אותך, אם אתה יכול לשפר מיקום ולדבר ישר לתוך הטלפון. כן, שומעים? עכשיו יותר טוב. כן, אז אני ממש משתמם וקשה לי. העניין שאין דעת, אני לא שומע דעת פה לגבי כל המצב שלנו, גם כן עם הערבים, גם כן עם הערבי שנותנים אותו ממש לשממה שם איתם, במקום שמקסימום אלה שגם כן מתנגדים, אז שיסגרו אותו לגמרי, שאף אחד לא יעלה. אבל בכלל, להוריש את הארץ, בגלל כן, חס וחלילה שזה רד יגיד שצריך לגרש, לא שומעים את זה, מה? אבל זה, עד כמה שאני רואה, וכמה שלמדתי, אני רואה שאני כבר לא צעיר, זה מצווה הראשונה מהתורה, אנחנו לא יכולים לרשת את הארץ בלי גם כן לגרש, ובלי גם כן להתיישב לעשות את כל מה שתורה אומרת לנו, איפה דעת הרבנים? הרב שמואל? הלו? כן, הרב שומע? כן. שומע אתכם, הם שומעים? כן, עכשיו שומעים. כן, אני רוצה לומר שיש, ברוך, אתה שואל שאלה נכונה, ובאמת התשובה היא שכבר במאה השנים האחרונות, מתפרש באלף עד תפשין באלף, הקדוש ברוך הוא מגרש מפה את הערבים והשונאים, מתקיים בהם מעט מעט הגרשונים מפניך. לפני 100 שנה הם היו פה 80% ואנחנו היינו 20%. היום זה התהפך, וזה כל הזמן מתהפך. היום הילודה של יהודים ביהודה ושומרון היא פי 1.5 מהערבים. היום כל שנה 30,000 ערבים בורחים מהארץ, הולכים לאירופה. ברוך השם, זה קורה כל הזמן. ליהודים עולים לארץ, לעם ישראל מתחזק, והם הולכים ונחלשים, וזה מה שקורה, זה העיקר. אז צריך לחכות להם שיעשה את זה בד? שהקדוש ברוך הוא יעשה את זה בד? לא, קודם כל כן, ולא רק, אתה צודק. השאלה שלך, הבנתי מה אתה, ומה ירבזו מלך. צריכים להשתדל גם אנחנו. לכן כתוב הלכה, לא למכור להם דירות. עכשיו יצא מכתב מגדולי הרבנים, לא לקנות מהם, לא להעסיק אותם. למרות שכל מיני משפטנים אומרים גזענות, לא גזענות, התעלמו מהשטויות האלה. תעשו מה שהתורה אומרת, וחי אחיך עמך, מצווה לקנות מיהודי דווקא. בוודאי לא לקנות מאויב. אלה אויבים, זה לא כמו לקנות מגויים. אתה אומר, אין לי מיהודי לקנה מגוי, זה בסדר גמור. אבל אם יש אויב, אדם שזרוק עליך אבנים ובלוקים ושורף לך בתי כנסת וזה, מה, אתם כל עוד גפרורים? צריך לדעת, בגלוי, באומץ, בגאון. לומר את זה, ואתם מלא, וראיתי, הרב זוקמן חתם על זה, והרב ליאור חתם על זה, והרב דוד חייקון חתם על זה, ועוד עשרות רבנים אחרים אמרו, תקנו מיהודים, במיוחד בשנת שמיטה. אם אנחנו נקנה רק מיהודים ונקנה מהם, הם יברחו מפה לא 30,000 כל שנה, 60,000 כל שנה. אז לכו ברוך, ירבו כמו הרב בישראל, מתי נראה את הרב וראש הסנהדרין? לא, אני זה שמח מהמקום שלי מותק. תודה רבה על הברכות. תודה רבה למאיר מחשמונאים. חזק וברוך. 072-322-9494. שלום כבוד הרב, הייתי בקברו של הרב קרלי בך ושרתי בשקט שירים שלו, האם זה יכול להיות בעיה כבחורה לבד? זו שאלה ראשונה. ושאלה שנייה שלה זה שבכל פעם שיש בעיה עם שמיעת שירים אני מוצאת את עצמי מטענה בגלל זה ופחות מרוכז בתכלית העניין, מה עליי לעשות? תודה רבה רבה ושבת שלום. קודם כל, זה שאת שר השירים ליד הרב שלמה קרלי בסיון שלו, זה ברכה. זה ככה זוכרים להידבק במעלה שלו, בקירוב שלו, באהבת ישראל שלו. אין דבר שמדבק יותר משירי קודש. אז אל תרגישי איתך שום נקיפות מצפון, להפך תשמחי ותדיח שגם הוא שמח. לגבי תקופות האלה כמו התקופות של... בין המצרים, באמת צריך לדעת, מאוד חשוב לזכור, שעיקר הבניין של בית המקדש זה בתוכנו פנימה.
כל המטרה שבגללה אנחנו מתענים בזן בתמוז או בתשעה באב, ובוודאי בכל תקופת בין המצרים, זה להזכיר לנו בית מקדש, קודם כל בונים אותו בנו, אחר כך הוא נבנה מאזנים גם בהר ציון, אבל הוא התחיל בתוכנו, שיש כתוב בספרים, כותב הבעל שם טוב, שבתוך כל לב, בתוך לב של כל אחד יש ניצוץ משיח, לגדל אותו, לטפח אותו, לחזק אותו, בתוכי, בתוכך, בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. זה לא הוא שם המשיח שיזוז יזוז קצת ויבוא כבר, אלא זה אני צריך לזוז, ובני ביתי יזוזו, וכל אחד מהקהילה יזוז, אז תבוא גאולה. זה עיקר תכלית איסור שמיעת מוזיקה בין המצרים. למה? כשאדם זונה מוזיקה בין המצרים, הוא מרגיש שהכל בסדר, תענוג, הוא חושב שהוא שהכל טוב, ואין צורך להתאמץ, וזה לא נכון. אנחנו צריכים בתקופה הזאת להרגיש את החיסרון. אנחנו כל השנה כולם מדגישים את המעלה, את הזכות של הדור שלנו, ויש ברוך השם אלפי זכויות לדור הזה, אבל בתקופה הזאת אנחנו מדגישים את החסרונות. לא בגלל שאנחנו רוצים להציק לעצמנו חלילה, אלא כשאדם יודע מה החסרונות, הוא יודע מה לתקן. כשאדם לא יודע מה החסרונות, הוא מרגיש רק את הטוב, אז הוא לא מתקדם וזה לא טוב. זהו, זו תקופה מאוד חשובה בשנה. חשוב להדגיש, לא כל היום, לא כל יום, לא עשרי, לא כל השנה כולה, אבל יש תקופה מסוימת בשנה שחשוב להדגיש את החסרון, החסרון שלי, מה אני יכול עוד לעשות, מה אני יכול לתקן, לא כדי להיות עצוב חלילה, זה כדי לדעת מה לתקן. בסדר גמור, תודה רב. אנחנו נגיד שלום ליוסף ממבשרת ציון. שלום הרב. כן, שלום, שלום. מה שלומך? משיח בא, מה זה? בעזרת השם. שאלה הרב, מה בנוגע לשחייה של ילדים בבריכה ביתית? בגינה, כלומר, בשבת הכוונה. זה תלוי מאוד בגיל. הרי בגינה ביתית יש שני סוגי בריכות. יש בריכה שאנשים משקשקים בה. זאת אומרת, היא לא בנויה לשחייה, אין שם אפשרות לשחות. ויש בריכות שיש שם אפשרות לשחות. אז בריכות שאין בהן אפשרות לשחות, ילדים יכולים לשכשך במים. זה בריכה של שניים או שלושה מטר. לא כל כך חשוב האורך והרוחב כמו העומק. לעומק זה 60 סנטימטר. 60 סנטימטר, הרב. אז אין בזה שום בעיה. ילדים קטנים יכולים. כי אין שם אפשרות לשחייה. אוקיי, תודה רבה. ברוך תהיה. שבת שלום. שבת שלום, תודה רבה ליוסף ממבשרת. שלום הרב, זאב מנתניה שואל, שלום כבוד הרב, האם אפשר לומר לכהנים ישר כוח אחרי ברכת כהנים? והאם כשהם עונים ברוך תהיה, זה נחשב לבל תוסיף? תודה רבה ושבת שלום. מצווה גדולה לומר לכהנים ישר כוח אחרי ברכת כהנים. ומה זה, הם התאמסו, ברכו אותך, מה, לא תתייחס? לא יודע, מה זה, מצווה גדולה להגיד להם ישר כוח. כשהם אומרים ברוך תהיה, אין בזה שום בל תוסיף, מכיוון שזה כבר ירדו מהדוכן ואף אחד לא רואה את זה כחלק מתוספת לברכת כהנים. בסדר גמור. שלום הרב, האם יש בעיה לפתוח ולסגור גגון של עגלה בשבת? זה שאלות חכמות, שאלת חכם חצי תשובה. אם הגגון הזה היה פתוח קצת מערב שבת, כמו שבדרך כלל קורה לגגונים, אז אתה יכול לפתוח אותו לגמרי. כאילו זה הוספה על אוהל הרי. אבל אם הוא לא היה בכלל, ואתה בא ומרכיב אותו ופותח אותו, זה אסור. בסדר גמור. אנחנו נגיד שלום למאור מרחובות. שלום מאור. ולרב, שלום, כאן רב זרמן, שלום לכם, זה מאור ממקום בלב.
אחד העובדים הטובים ביותר שיש לו יו הרב שמואל. כן, מה אומר ולדה? שלום עליכם. עליכם שלום, כן. עובד שם מנוער ברחובות, עושה עבודת קודש. שבת שמו. השאלה שלי האמת קשורה לנושא. כי ראיתי איזשהו שבוע שעבר בהילולה של הרבי מלובביץ', ומה זה מתוכנית? איזו שאלות של... מאור? אנחנו נגיד ברובד ההלכתי או ברובד ה... מאור, אנחנו לא מצליחים לשמוע אותך. שומעים אותי? נעשה שוב. שראיתי שבוע שעבר דבר תורה של רבי מלובביץ' על פרשת חוקת. שומעים אותי עכשיו? עכשיו שומעים, כן, תמשיך. והוא אומר שם שצריך ללמוד מהפרה האדומה שכמו שהכהן מוכן לבוא ולתמא את עצמו כביכול בשביל השני שהוא יתאר, ככה יש עניין שנצא ונשפיע על עם ישראל, גם אם זה במחיר שאני קצת מוריד מהרוחניות שלי או משהו כזה, כאילו במובן של כאילו בסוף בחשבון הכללי עם ישראל צריך שהוא יתעלה, ולכן יש איזשהו דרגה שכאילו כמו הפרה אדומה, ככה אנחנו גם צריכים לבוא ולהקריב מעצמנו, אפילו אם זה בא לחשבון הרוחניות שלנו, למען האחים שלנו. אבל השאלה שלי כאילו, זה רעיון מאוד יפה, ואני חושב שהוא גם רעיון גאולי שיכול להביא לגאולה, אבל אני לא מצליח ליישב את זה עם כל מיני גמרות, כמו מסכת שבת דף ה', אם אין אומרים לאדם חטא מאור? אני אגיד לך, יש גדרים מסוימים שאנחנו נעבור אותם. אז איך נשגון את הדבר הזה, אם מה הרב חושב? שאלת שאלה מדהימה, חשובה מאוד. זו שאלה חשובה, אני מציע לך להסתכל שם בגמרא בשבת, בתוספות, שכותב שיש מקרים שקיים בהם כן אומרים חטא כדי שיזכה חברך, במיוחד כשמדובר ברבים. למשל, יש שם דוגמה שאישה שהיא חצי שפחה חצי בת חורים, שהיא מכשילה את הרבים, כתוב שכופים את רבה ומשחרר אותה, למרות שזה איסור, שלעולם בהם תעבודו. אבל ככה עושים, כי זה צורך רבים. זאת אומרת, לפעמים כשמדובר בצורך רבים, אומרים לאדם שיעשה איסור קטן, כדי שחברו יימנע מאיסור גדול. ויש שם עוד דוגמאות אחרות. אז כשהרבי מחב"ד אומר את מה שהוא אומר, הוא מתכוון לא לחלל חילול שבת. אל תחלל שבת, זה לנסוע להעביר שיעור באיזה מקום. אבל בהחלט תלך להניח תפילין לאנשים ברחוב, למרות שחלילה עלול להיות איסור שתראה איזה מראה לא צנוע. אז הם היו אומרים, העוסק במצווה, המצווה מגינה עליו ושומרת עליו. מגנה ומצלה. אבל כמו שאתה אומר, השאלה שלך היא מאוד נכונה. לא אומרים לאדם חטא כדי שיזכה חברך, אלא אם כן, זה חטא קטן לעומת חטא גדול, ומדובר בתועלת רבים. לעומת מצווה גדולה. שאלה איך מגדירים גם חטא קטן? ללכת למועדון להחזיר בתשובה, או לצאת החוצה להניח תפילין? כאילו מה... כן, לכן צריך פה גדולי ישראל, כמו הרבי מחב"ד, שהוא למשל לימד להניח תפילין שזה מצווה. יש פה תועלת מול נזק, תועלת גדולה מול נזק קטן. צריך באמת כל פעם מישהו שישקול במשקל מדויק את הדברים, גם מה שקורה עכשיו, גם למה זה עלול להתפתח. זה באמת שאלה לא פשוטה, אבל הרעיון העיקרי שעונה לאדמו"ר מחב"ד הוא מאוד נכון. כן, כשאדם הולך לחזק את עם ישראל, אפילו שיורד מעט ברוחניות שלו ואחר כך זה חוזר, זה שווה. הרב, עוד שאלה קטנה, קצת לא שגרתית. סבתא שלי עליה השלום, היא מאוד אהבה מוזיקה פיוטית וכאלה ודברים כאלה. אם למשל, אני מגן באוד, אני מגיע לסבתא שלי לקבר שלה ומנגן שם באוד, יש בזה זילותה, אין בזה זילותה, יש בזה מעלה, יש בזה מחת רוח מזה, מה, איך מתייחסים לזה? אין בזה שום זילותה, זה לא מצווה אסור לעשות ליד הקבר, אבל לנגן מותר. במיוחד שאתה מנגן כדי סוג של
התחברות. אז אם זה, אם יש אנשים אחרים וזה נראה להם מוזר, אל תעשה את זה. אבל אם אתה לבד, או עם חבורה שזה מתאים להם, אין בזה איסור. ולנפטרת יש נחת רוח מזה, או שזה לא מעלה ולא מוריד? כתוב שבשמיים יש שמחה גדולה. עוד והדר לפניו, עוז וחדווה במקומו. בעולמות העליונים יש שמחה גדולה, כל הזמן. ואם בני משפחה הם עצובים, אז הם מורידים את עוצמת העוף לנפטר. אם הם שמחים, זה ברכה. בסדר מאור. טוב, יישר כוח גדול, הרב, תמשיך בגאון ולחזק אותנו ולהגיד את הדברים בצורה ברורה, באמת חשוב מאוד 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 מחזק אותנו לשמוע את הדברים האלה. תודה רבה, שבת שלום. תודה לך, שלום, שבת שלום. עוד שאלה שמגיעה, גם הוא עובד של ה-OU בנוף הגליל, הרב, שברוך השם מצאנו בית למחירה בנוף הגליל שמוצא חן בעיני אשתי ובסמיכות לתלמידי חכמים. הבעיה שהמחיר גבוה לנו ונצטרך להיכנס להלוואות ומשכנתה של כמה אלפים כל חודש. ברצוננו לשאול האם כדאי לקנות או לחפש משהו יותר זול. במידה וכן, נודה מאוד אם הרב יוכל לברך אותנו שנקנה את הבית ותהיה לנו ברכה ברוחניות וגשמיות בשפע בלי שחלילה ניכנס למינוס. תודה רבה, יצחק כוכב. שאלות מתוקות. מצווה לקנות בית יפה בארץ ישראל, בית רחב. אם בשיקול כלכלי אתם יכולים לעמוד בזה, כדאי להיכנס מעט ללחץ כדי שיהיה לכם בית מרווח. אבל אם אין התכנות כלכלית שתחזירו, ואתם יודעים שתיכנסו בעקבות הרכישה לסחרור כלכלי, עדיף משהו יותר קטן. אבל אם יש לכם את האפשרות, זה מצווה גדולה. יש מצווה של והורשתם אותה וישבתם בה. יש מצווה שלא לא נניח את ארץ ישראל לשממה, לאומות או לשממה. כאשר קונים בית ובונים בית, זה ממש מתקנים את התיקון הגדול של המצווה, מצווה יישוב הארץ. במיוחד בנוף הגליל. כן. ברוך השם. יש לנו מועדון חשוב שם, הרב. כן, שיהיה הרבה ברכה. כן, ברוך השם, בלי עין הרע. שלום הרב. שלום רב, אני בבידוד בגלל שהייתי בקרבת מישהו שחולה בזן ההודי. יש לי יורצייט על אמא שלי ואני רוצה ללכת לבית הכנסת ולעמוד מחוץ לחלון עם מסכה ולומר קדיש. האם זה בסדר מבחינה הלכתית? לא. לא, אדם צריך להיזהר. זה לא מצווה אם אתה רוצה לעשות נחת רוח לאמא שלך, תעשה מצוות אחרות, לא את המצווה הזאת. מצוות מתוך הבידוד. אתה יכול, אם מישהו יבוא פעם אחת, מישהו, תשעה אנשים בחוץ, ואתה, ביחד, זה בסדר, ליד הבית שלך. אבל ללכת כשאתה מבודד, לעמוד ליד בכנסת, זה ממש דבר שגם אסור וגם מסוכן. בסדר גמור. שלום הרב, מטריית שמש שהעמדנו לפני שבת, שנפלה הצידה תוך כדי שבת, האם מותר להרים אותה כדי ליהנות מהצל שלה בשבת? אם היא כשנפלה הייתה עדיין מצלה, כשעושה צל, אז אפשר להזיז אותה קצת ימין ושמאלה, אבל אם היא לא הייתה מצלה בכלל, לא. כלומר, אם זה נפל, אם נפל בחושך, אז הוא לא נותן צל? לא, לא, הכוונה היא שהיא בצורה כזאת שכשהיא תצל, נניח בערב אתה רואה, היא זזה מעט, אבל עדיין היא נותנת צל, היא תיתן צל אם יהיה אור, כן? אז אותה אפשר ליישר. אבל אם היא בכלל לא נותנת צל... אבל היא נפלה לגמרי והיא נמצאת על הראש, אז לא. נכון. בסדר גמור, אנחנו נגיד שלום לעידו מהשומרון. שלום עליכם הרב. בבקשה, הרב שומע. אני מקווה שהבנתי נכון את השאלה, האם נניח אתה מקבל קבלה מאיזה ארגון על 1,000 שקל ותרמת 500 שקל.
לא קבלה, קופת צדקה. קופת צדקה, ארגון נתן לי קופת צדקה. וכתוב על הארגון, היה קופת צדקה את השם של אותו ארגון או ישיבה. השאלה אם אני יכול, לא את כל הכסף שאני שם בקופה, האם אני יכול לתת כל הכסף ששמתי בקופה לתת לאותו ארגון, או שאני יכול להחליט שאני נותן רק אחוז מסוים, והאם אני צריך לעשות מראש או לידע את אותו ארגון, שהוא נותן לי את הקופה. צריך לבעיה, כי כשאדם נותן בקופה מסוימת, אז הוא מכוון להם. נכון שהם לא קנו את זה, מכיוון שזה לא נמצא ברשותם, אבל הוא מכוון בליבו, זה יהיה לישיבה פלונית. וכשאדם מכוון משהו כזה, כתוב שטוב שהוא עומד בדיבורו. אבל אם באמת אותה ישיבה כבר הפסיקה לפעול, או פועלת בצורה חצי כוח, באמת השתנתה שם הנהלה, זה לא בדיוק הנהלה שאתה היית רוצה. פה צריך שאלת רב, כי יש מקרים שאפשר להחליף מישיבה לישיבה. אבל בגדול, כשנאסף כסף עבור ישיבה מסוימת, צריך את, את הכסף שקיבלתם לתת לאותו ישיבה, לאותם אנשים. לקופה, אצלי בבית. מעולה. השאלה גם אז, אם רק התא המשפחתי שם שם לצורך העניין. רק המשפחה שם בפנים, צריך לשאול אותם. אם הם אומרים, אני נתתי על דעתך, אז מותר לך לשנות. אבל בדרך כלל זה על דעת מה שכתוב, לכן אסור לשנות. תודה רבה. בהצלחה רבה, שבת שלום. אני אמשיך עם הרדיו הזה, עם המיקרופון הזה. מצוין. הרב שמואל איתנו, שומע אותנו? הרב שמואל אליהו איתנו, עוד רגע אנחנו נהיה איתו. מצטערים פה מאוד על התקלה. פתאום המיקרופון שלי הפסיק זה, לא יודע. לא יודע, המיקרופון של האורח פה באולפן עובד, אבל המיקרופון של המראיין לא עובד. אז טוב, אני מקווה שיהיה זמן לתקן אותו לפני השידור שלנו שבוע בביום חמישי. הרב שמואל איתנו? איתכם, איתכם תמיד. כן, לא יודע, מה זה המניעים האלה? מניעות של פלאפון שלא עובד, רמקול שלא עובד, מיקרופון, מה זה הדברים האלה, הרב? זה הכל ניסיונות, לראות כמה אנחנו אוהבים את השם וכמה אנחנו אוהבים את התורה. הנה, חזרנו, כנראה שאנחנו אוהבים אותו מאוד מאוד. ברוך השם. שלום לרב, אם אדם חלה בקורונה, האם הוא צריך לברך ברכת הגומל? לפי דעתי, כן, ודאי. בוא נאמר ככה, במקרה שזה מחלה לא מורגשת, יש מסופקים בזה, אבל אני חושב שכן. מכיוון שזה שקיבלת את הקורונה בצורה כל כך חלשה, זה כשלעצמו, הסיבה להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. כן, אה? בסדר גמור. שלום הרב, האם מותר לקנות מחנות שעובדת בשבת? או, שאלה קשה. הייתי רוצה לומר שלא, אבל קשה לומר את זה באופן טוטלי. כי הרבה אנשים ממלאים דלק מתחנות שפתוחות בשבת. אתה לא אומר, תישאר תקוע בדרך, אל תמלא כי הוא פתוח בשבת. אבל כן, בהחלט צריך להיות השתדלות גדולה. לא לקנות מחנות שפתוחות בשבת, אלא הם אלה ששומרות שבת. בסדר גמור. כלומר, את התחנת דלק הקבועה שלך, תוודא שהיא שומרת שבת. כן, אם אתה תקוע, תקוע, אתה עייף. נוסע בכביש 6, אתה עייף. כנראה, תקנה קפה, למרות שזה פתוח בשבת. אני רק לוודא שזה הקפה קשר. בסדר גמור. שלום עודד מירושלים. שלום כבוד הרב. בבקשה, הרב שומע. שלום שלום. רציתי לשאול שאלה הלכתית. סבתא של אשתי מתגוררת בבית אבות ליד הבית שלנו. אנחנו באים אליה לעשות קבלת שבת איתה, והיא בחדר. עכשיו אנחנו, היא רוצה שנעשה לה גם קידוש, שזה ככה יכניס אותה לעניין השבת. כן. זה מוקדם. אנחנו עושים נגיד בערך בשש, ולפני שאנחנו הולכים לבית כנסת. השאלה, היא רוצה שנעשה לה קידוש. עכשיו, אנחנו, האם אנחנו צריכים גם להכניס שבת? בעצם אנחנו לא אוכלים באותו רגע, אלא אנחנו אפילו לא התפללנו קבלת שבת שלנו בבית כנסת. האם אנחנו יכולים לעשות לה קידוש, להוציא אותה, האם אנחנו צריכים לקבל שבת?
זאת השאלה. האם אפשר לעשות שאנחנו נגיד את, שהיא תגיד את הברכה, ואנחנו רק נגיד את הפסוקים? כן, זה הכי טוב. זה הדבר הכי טוב שיכול להיות. כי באמת, אם אדם צריך שאתה לצאת ידי חובה, אתה יכול להוציא אותו ידי חובה. מדין כל ישראל ערבים זה בזה. יכולים. כן. כשפה אתה אומר, זה הרבה יותר מורכב, מכיוון שאתם עדיין לא קיבלתם שבת. אבל אם את הברכה היא אומרת, אתה רק אומר את הפסוקים וכו', בזה אין שום בעיה. אוקיי, ותיאורטית, אם אנחנו היינו יכולים גם לעשות אחרת בלי שקיבלנו שבת, אני מניח שלא. נכון. זאת אומרת, כדי להוציא אותה, ואם היינו מקבלים שבת, היינו יכולים להוציא אותה בלי ש... כתוב רק מי שמחויב הדבר. הכלל הוא, רק מי שמחויב הדבר, יכול להוציא אחרים ידי חובתם. ואתם, בשלב הזה עדיין לא מחויבים בדבר. איש היא קיבלה שבת מחויבת בדבר, ואתם עדיין לא. לכן אי אפשר. ואם קיבלנו שבת, נגיד באנו מאוחר, אז אנחנו יכולים לעשות... כן, ודאי. ודאי וודאי. בסדר גמור. תודה רבה, כבודו. תודה רבה, עודד. אשריכם שאתם עושים ככה חסד עם ההורים המבוגרים, הסבא והסבתא, ממש והדרת פני זקן. ברוכים תהיו. תודה רבה. אשריכם, עודד. תודה רבה. שלום לרב, מה המקור של חוט אדום שמחלקים בקברות צדיקים? פרנסה על שמחלקים. גם זה חשוב, לא? בטח, חשוב מאוד, מה זה? אבל אין בזה סגולה של זה. זה סגולה של פרנסה, זה פרנסה טובה. פרנסה טובה לזה שמוכר אותם, כן. שלום הרב, האם צריך לברך שהחיינו על מטבח חדש שעשינו? ברור שכן. אלא מה, ששאלה, מתי מברכים? האם מברכים עליו בהתחלה, באמצע, בסוף, כשקונים? לכן הטוב ביותר, להביא איזה משהו חדש, פריח חדש, הוא חולצה חדשה ולברך, אבל בוודאי שחייבים, זאת אומרת, אתה משמח בו. על החולצה שעולה 50 שקל כאן ורק שהחיינו, המטבח שעולה 5,000 או 15,000 או 25,000, לא תברך? בסדר גמור, המשך השאלה. הרב, עוד לא סיימנו את השיפוט של המטבח, האם מותר לנו להמשיך אותו בשלושת השבועות? מותר להמשיך אותו בשלושת השבועות, אפילו יש בזה מעלה של בניין ארץ ישראל, תיקון רציני. אבל בתשעת הימים, כל דבר שקשור לקרמיקה, קשור לנוי מיוחד, זה לא. כמו צביעה ודברים כאלה בתשעת הימים לא. תלוי איזה צביעה. צביעה נגיד פשוטה, מותר. צביעה מיוחדת, יופי, נוי, זה לא. בסדר גמור. יש לנו עוד דקה, בוא נעשה להכניס עוד שאלה. שלום הרב, כבד טרי שנקנה ביום ג' בסופר והמתין במקרר, עד מתי ניתן לצלות אותו? והאם מותר לאחר צליעה לבשל אותו עם רוטב? יש דעות שאומרות שאחרי שלושה ימים אי אפשר כבר יותר אפשר לסלוט ואי אפשר לבשל אותו אחרי הצליעה. לכן אחרי שלושה ימים לא מבשלים אחרי הצליעה, אבל לסלוט אפשר. בסדר גמור. תודה רבה למורנו ורבנו. סליחה מאלה שלא הצלחנו להגיע לשאלות שלהם היום, אנחנו בעזרת השם נשמור אותם. יחזקאל, שמור, נשאל אותם בעזרת השם שבוע הבא. נגיד תודה ליחזקאל בן אתר שהיה איתנו, לאור שירזי שניסה מאוד לעלות לנו פייסבוק לייב, לכל שאר החבר'ה בלשכה של הרב שניצו, אבל לצערנו לא הצלחנו השבוע, אבל בעזרת השם שבוע הבא אנחנו נהיה פה עם פייסבוק לייב, ביוטיוב לייב. כאן אבי ברמן מסיים איתכם, ונגיד תודה למורנו ורבנו רב שמואל אליהו רבה של העיר צפת על השידור הנהדר הזה. ניפגש בעזרת השם שבוע הבא ביום חמישי וביום שישי ברדיו גלי ישראל. שבת שלום.